הקהל הנפלא. ההופעה היום משודרת בשידור ישיר בגלי צהל, אז הרבה כפיים. ומדמה בזיכרוני, האם אחר תשובי להיות נערתי? אסיר עינני בידייך, הלב חולה בלעדייך, החושך לוחש את שמך מול עיניי. נזכר אני במבטך, איך זה לחיות בקרבתך, לנשק רק את ידך, להרגיש את חום גופך. גיונה וממלמלת בשפתה, מדוע היא לא איתך והיא עוד אינה מחכה? שובי אליי אהובתי, ראשך הניחי על כתפי ולחש לחוותי. אני שלך ואת שלי, נזכר אני במבטך, איך זה לחיות בקרבתך ולנשק רק את ידך ולהרגיש את חום ליבך. נזכר אני במבטך, איך זה לחיות בקרבתך ולנשק רק את ידך ולהרגיש את חום רבה.